כל תלמידי הישיבה, כל אנשי הישיבה בכל אתר ואתר. אנחנו נמצאים ערב חג השבועות. כידוע ספרנו ספירת העומר. ספירת העומר באה לתקן הרבה תיקונים בעולם המידות שלנו. והיום האחרון של ספירת העומר זה מלכות שבמלכות. אבל השנה אנחנו זוכרים הרבה יותר שמלכות שבמלכות היא מתקיימת ביום שבת קודש. היסוד הגדול, על מנת לקבל תורה, אדם חייב להיות כלי קיבול. זה היסוד שהתורה לא ניתנת אלא למי שממעט עצמו, מישהו בעל מידות. זה כמעט כמו חוק כלים שלובים. למה כמעט? זה הרבה יותר חריף מחוק כלים שלובים. מלכות שבמלכות זה אדם דלית למגרמי כלום. כל כולו הוא כלי לקבל את האור האלוקי. גם בשבת האדם איננו פועל, האדם שובט. השפיטה של האדם צריך להימצא במציאות של השקטה, של מלכות שבמלכות, על מנת לקבל את האור האלוקי. אני מתפלל שהשנה שאנחנו נמצאים ביום ספירת העומר של שבת קודש, לפי הפוסקים, אנחנו לא מתפללים תפילת שבועות לפני שיוצאת השבת. ומתוך קדושת שבת אנחנו מגיעים ליום החמישים, שער ענון, נתפלל שבאמת כולנו נזכה להארת תורה עמוקה, שתהיה חרותה על לוח ליבנו ותאיר את העולם כולו. שיהיה לכולם חג שמח. יש בלבול ביחס לתיקון ליל שבועות, חוויה או לימוד? אם זו חוויה, בואו נעשה טישים, בואו נשוחח ביחד. אם זה לימוד, אולי עדיף לעשות את זה בכלל בבוקר. לפעמים זה קצת מקסח לנו את סדר היום הרגיל, במיוחד לחבר'ה שיכולים ללמוד גם ביום שאחריכם. השפת אמת, בתף רש ממדלת, אומר חד משמעית, שמדובר בחוויה. מדובר בהכנת הלב לקראת מתן תורה. מדובר בלילה שמכין את היום, ואכן יש לנו טעם מתוק מאוד, חווייתי מאוד ללימוד של שבועות. אבל אם ככה, למה לימוד בכלל? אומר השפת אמת שיש פה חוויה ייחודית בזה שאנחנו דווקא לומדים תורה ביצירתיות, בעיון, מחדשים בתורה. כשאנחנו יוצרים איזשהו חידוש, איזשהו אופק אינטלקטואלי חדש, אנחנו למעשה מתחברים למעיין הזה של התורה. לא רק לומדים אותה בצורה מנוכרת ומנותקת או כשינון, כחזרה על אינפורמציות ידועות, אלא אנחנו מתחברים לזה, טובלים במעיין הזה. ששמו תורה מתחדשים, כלומר החידוש כאן נתפס כסשן רוחני לטהר את הלב. אז אני מאחל לכם, חבר'ה, חכמים וצדיקים, שתלמדו באמת בליל שבועות ככה בחיות, וביום תתפסו איזה דברים שמסקרנים אתכם, תעופו על זה, ובאמצעות הדבר הזה תצלי יקרה פעולה טבעית של תיאור הלב לקראת המפגש הכי גדול של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא בהר סיני. שיהיה לכם חג שמח.